אני רוצה לעשות סדרת סרטונים בסוגיות שנלמדות בישיבה, שבחורי הישיבה לומדים אותם, ואני אשמח לדעת האם זה מעניין אתכם. ואני, הסוגיה הראשונה שבחרתי ממסכת כתובות. מסכת כתובות עוסקת בכתובה של אישה, אם היא בתולה או אלמנה וכו', זה פשוט מסכת שלמה. והסוגיה שבחורי הישיבה לומדים היא נקראת פתח פתוח מצאתי. הסוגיה הזאת נמצאת בדף ח' עמוד ב', והיא בערך שני דפים בגמרא עוסקים בסוגיה בטענת פתח פתוח מצאתי. לפני שאני נכנס לסוגיה מה לומדים הבחורים כדי לתת לכם טעימה, אני רוצה קצת לתת רקע. בחורי הישיבה לומדים בעצם מ-9 בבוקר עד 7 בערב, כשהם מחולקים לשני סדרים. סדר הראשון מ-9 עד 1 בצהריים, הפסקה עד 3:30, וסדר שני מ-3:30 עד 7 או 7:30. בסדר הראשון מ-9 עד 1 הם לומדים סוגיות בעיון, נכנסים לעומק של הסוגיה. בסדר השני, ברוב הישיבות שאני מכיר, לומדים מסכתות באופן קליל יותר, שתהיה להם בקיאות, תקרא סדר בקיאות. הסוגיות שאני עכשיו הולך להעביר לכם זה הסוגיות שהם לומדים בעיון. כלומר, יש מצב שפתח פתוח הזה, הטענת פתח פתוח מצאתי, זה ייקח להם לפחות איזה חודש, חודש וחצי של לימוד, למרות שזה רק שתי דפים, ואני אנסה לתת לכם את הטעימה. עכשיו, מה אני רוצה שתבינו מכל העסק הזה, ואני גם אומר את זה לדתיים ולחרדים ולבחורי ישיבה שאם הם צופים ושומעים אותי. בחורי הישיבה, רמת החשיבה שלהם היא בהרבה יותר גבוהה מרמת החשיבה של חז"ל. הם אמנם לא מודעים לזה, אבל זה המצב למי שחוקר באופן אובייקטיבי את העסק. אלא מה? בחורי הישיבה חונכו, כמו שהרבנים שלהם חונכו, שחז"ל הם מאוד מאוד חכמים. והם אפילו לא רק חכמים, יש שכינה דיברה מגרונם. הם אי אפשר לחלוק עליהם. אתה יכול לנסות להגיד, אני לא מבין אותם, אבל לחלוק עליהם לא. אז כשאדם לא חכם במיוחד, מדבר, ומדבר בצורה לא כל כך רצינית, אבל אתה חושב שהוא מאוד חכם, זה מאתגר אותך לנסות להבין את החוכמה שבטיפשות שלו. וזה בעצם מה שעושים בחורי הישיבה ומתפלפלים. דבר נוסף שזה גורם לבחורי הישיבה יותר להתפלפל בעולם הישיבות, זה שאין פיסוק, זה רצף של מילים, יש פה רצף של מילים ואין פיסוק, סוף משפט, אמצע משפט, סימן שאלה, סימן קריאה, אין. ואז רק מתוך ההקשר, מתוך התוכן, אתה צריך לדעת איפה הנקודה ואיפה הפסק. ולכן גם זה גורם להם הרבה הרבה להתפלפל. ואני אנסה לתת לכם סוג של טעימה, אני מקווה שאני אצליח, כי זה לא פשוט. אז כך נאמר במסכת כתובות. אמר רבי אלעזר, האומר פתח פתוח מצאתי, נאמן לאוסרה עליו. מה הכוונה? בא הבחור והתחתן. עכשיו, בזמן חז"ל, החתונה לא הייתה כמו אצלנו. הם היו קודם עושים אירוסין, שהוא היה מקדש אותה בטבעת, ממתין שנה, היא אשת איש, במשך השנה כי הוא חיתן אותה, וזה נקרא אירוסין, והמתנה של שנה, ואחרי שנה הוא בא עליה, עושה את החופה, ואז, וזה נקרא נישואין. יש תקופת האירוסין, שהיא רק אשתו, אבל הוא עדיין לא בא עליה, הוא לא עושה איתה סקס, לא חי איתה חיי אישות, אבל היא אשתו, עד אחרי שנה היא מתחתנת. עכשיו, אחרי שנה, שהיא הייתה מאורסת לו, הוא בא עליה, ואומר, אופס, פתח פתוח מצאתי. אז אומר רבי אלעזר שהוא נאמן לאוסרה עליו, כי אם הוא מצא פתח פתוח, מה סביר להניח? שהיא עשתה סקס בזמן שהיא הייתה מאורסת לו. כלומר, כשהיא הייתה אשת איש, ואשת איש שעושה סקס, היא אסורה לבועל,
שאיתו היא בגדה בבעלה, וגם לבעל. זה הדין. אסורה לבעל ואסורה למאהב. אז אם בא אדם שמתחתן אחרי שהיא הייתה נשואה, אשת איש שלו במשך שנה בזמן האירוסין, אחרי שנה עשה את הסק, פתאום אומר, אופס, מצאתי פתח פתוח, אני מרגיש שהיא כבר עשתה סקס. אז היא אסורה עליו. זה מה שאומר רבי אלעזר. עכשיו תראו, הבחורי ישיבה, שי עגנון תיאר את זה באופן מדהים, ביצירה שלו של שני תלמידי חכמים היו בעירנו. הוא אומר שכשאתה שומע ומאזין לשני תלמידי חכמים מתווכחים בדיני ממונות, זה אומר זה חייב, זה אומר לא, זה חייב, הם לא באמת עוסקים בדיני ממונות, אלא הם עוסקים בהלכות חושן משפט. מה אומר פה שי עגנון? זה דבר מדהים. הוא אמר בול. בעצם הבחורי ישיבה לא באמת עכשיו הולכים להתעסק בדין של הטוען, פתח פתוח מצאתי, הרי לא, זה לא יהיה במציאות. אף חתן, הרי קודם כל לא, אין אירוסין ואין אחר כך נישואין. ב', איזה בחור ישיבה בקי בפתח פתוח מצאתי? בכלל מי בקי? מה, אדם עושה סקס עם בחורה, הוא יכול לדעת אם היא בתולה או בעולה לפי עם פתח פתוח, אלא אם כן זה אני לא יודע מה. איזה מומחה לעניין הזה. אוקיי, על כל פנים, אז קודם כל הדגש הראשון זה לא רלוונטי לבחור ישיבה. הוא גם לא כל כך יודע על מה מדובר לבחור ישיבה. מה זה פתח פתוח מצאתי? מה, על מה מדובר פה? אבל כמו ששי עגנון אומר, הם חיים באיזה סוג של בועה ומתפלפלים. יש מושג של פתח פתוח מצאתי, אני לא יודע מה זה, יאללה, ממשיכים להתפלפל. ואז שואלת הגמרא את השאלה הבאה. למה היא אסורה לבעלה? והם אומרים ככה, ועמי, מדוע? הרי זה ספק, ספקה הוא. יש פה שתי ספקות, האם היא אסורה עליו. הספק הראשון, אולי היא בכלל עשתה סקס, לא בזמן האירוסין, אלא לפני האירוסין. מאיפה אתה יודע? זה ספק אחד. ספק שני, אולי היא לא עשתה את הסקס הזה מרצון, אולי היא נאנסה. ואישה נשואה שנאנסה, היא מותרת להמשיך לחיות עם בעלה. רק אם היא עשתה, היא בגדה מרצון, אז יש את איש אסורה על בעלה. אז אני חוזר, ושואלים עמי, ספק ספק ההוא, ספק לפני האירוסין, ספק באונס. ואז הם עונים, מדובר פה באשת כהן, שאשת כהן אסורה גם באונס. או שמדובר גם באשת ישראל, והמקרה של רבי אלעזר שהאבא חיתן אותה פחות מגיל 3, ואז אם חיתן אותה פחות מגיל 3 יש רק ספק אחד, כי אי אפשר להגיד לפני האירוסים, כי פחות מגיל 3, אם גם אם היא נבעלה הבתולים חוזרים, כך לדעתם, ולכן הספק הוא רק אם זה היה באונס או לא היה באונס. ואז זה פה הגמרא שואלת שאלה, מדוע בת שבע הייתה מותרת לדוד? הרי דוד בא על בת שבע כשהיא הייתה נשואה לאוריה, והיא הייתה צריכה להיות אסורה גם על אוריה כי היא בגדה, וגם על דוד. אז למה הם חיו ביחד? שימו לב מה שהגמרא מיישבת. או שדוד אנס אותה. ממש כך, דוד אנס אותה, ולכן היא מותרת לאוריה, ובעצם גם מותרת לדוד, זה מאוד מוזר. או שאמר רבי שמואל בר נחמני שהוא נתן, כל מי שיצא למלחמה, אוריה שיצא למלחמה, נתן מראש גט, ואמר שאם אני לא אחזור למלחמה תדעי שהגט הוא מהיום. ואז בעצם אמנם דוד עשה סקס עם בת שבע בזמן שאוריה נלחם במלחמה, והיא עדיין ספק אשת איש, אבל בסוף כאילו הוא לא חזר מהמלחמה. ולכן בעצם היא הייתה מגורשת למפרע. עכשיו מה שמוזר, מי שקורא בספר שמואל ב', פרק י' א', שם הוא סיפור לגמרי אחר. שם מדובר שדוד נדלק על בת שבע, עשה את הסקס, בא את בת שבע אומרת לו, וואי, נכנסתי להיריון, ואז הוא אומר לה דוד, אופ, בוא נקרא לאוריה מהמלחמה. הוא קרא לו מהמלחמה, ורצה שאוריה יעשה סקס,